שלום, כאן איתמר מהבלוג ספורט במילה גסה, והיום סקירה מקיפה על פנס ראש של חברת נטן, ההלו פייר. הפנס משקלו 86 גרם, יש לו שלושה לדים, בואו נעבור על עוצמות התאורה שיש. אז כדי להדליק את הפנס יש לנו פה שני כפתורים, קודם כל אנחנו מתחילים בצד הימני איפה שכתוב פאוור, תכף נעבור לכפתור השני לבורר מצבים, אבל הדלקה, לחיצה ארוכה למשך 3 שניות, והפנס נדלק. המצב הראשון, שני הלדים למטה נדלקים, מצב הלואו, 20 לומנס למרחק של 12 מטר, 22 שעות של עבודה. לחיצה קצרה על כפתור הפאוור, תעביר אותנו למצב המדיום, נדלק גם הלד העליון. 80 לומנס, 26 מטר, 7 שעות של עבודה, עוד לחיצה, מצב ההיי, 240 לומנס, 47 מטר, שעתיים וחצי של עבודה, זה המצב שעבדתי איתו רצתי. והמצב הלפני האחרון נקרא ספרינט, שבו אנחנו מקבלים עוד תוספת קטנה של לומנס, 288 לומנס, למרחק של 51 מטר. זה ידלק, או ידלוק ככה 3 דקות, ואחרי זה יעבור למצב של היי, 240 לומנס, ויחזור חזרה ל-288 לומנס ו-240 לומנס, ככה הוא מחליף ביניהם. והמצב האחרון, מצב הסטרוב, מצב ההיבוב דיסקוטק, להראות שאנחנו חיים, לציין שאנחנו פה, עוצמתו 100 לומנס. אז כל המצבים פה שהראיתי לכם, אם שמתם לב, הפעלתי את זה בצורה ידנית, אבל הפנס הזה יש לו עוד שני מצבי עבודה, אוטומטיים לחלוטין, אז בואו נראה איך אנחנו מפעילים אותם. בשביל זה יש לנו את הכפתור השמאלי, לחיצה אחת עליו, תכף תראו שהוא ינצנץ, אני אעביר את זה סתם לזה. כל פעם שאני לוחץ פה, הוא מנצנץ לפי מצב העבודה. אז המצב הראשון היה מצב אחד, אז הוא מנצנץ פעם אחת. עכשיו שאני אלחץ עליו פה, נראה שהוא מנצנץ פעמיים. זה בעצם מסמן לי שעברתי למצב עבודה שנקרא runway. הפנס עכשיו באמצעות הנפת היד מול החיישן מקדימה, אני אוכל להחליף את עוצמות התאורה מבלי לגעת בעצם בחיישן. למה זה טוב? למי שיש כפפות, מי שלא רוצה לגשש את הכפתור. אז בואו נשים ככה יד, אתם זוכרים, יש פה רק שני לדים, נשים פה יד, הופ, נדלק הזה, נשים עוד פעם, נדלק היותר חזק, נשים עוד פעם, נדלק הכי חזק זה הספרינט, ופעם אחרונה מחזירים לרגיל. המצב האחרון בעצם נקרא אוטוסטרוב, זה כמו מצב שניים הקודם שבו יש הדלקה אוטומטית, אבל אם הפנס יזהה רכב או בעצם תאורה חזקה מולנו, הוא יתחיל לנצנץ, להפעיל את המצב של הסטרוב כדי להודיע לדמות מלפנינו שאנחנו קיימים. לחיצה נוספת, נוכל לראות שהוא מהווה 3 פעמים. התאורה פה מספיק חזקה כדי שהפנס קצת ישתגע. הוא כל הזמן מחליט שיש פה מישהו לפניי, אין מה לעשות, יש פה הרבה אור. זה עובד טוב בחושך, חושך מוחלט, פחות מזה זה מצב שהוא עובד פחות טוב. בואו נחזור למצב הרגיל, נצנוץ אחד, חזרנו למצב הידני. תקן עמידות בפגעי מזג האוויר, IPX4, אתם זוכרים מה זה אומר, הוא עמיד לגשמים, פגעי מזג האוויר, לא עמיד לצלילה, לא לצלול איתו. מבחינת טעינה, אתם יכולים לראות פה, זה השקע מיקרו-USB, אנחנו מקבלים פה כבל, כמו בפנס ראש, כמו בפנס, סליחה, פנס היד. גם פה כבל, יש לנו צד אחד המחשב או לקיר, למתן בקיר, המיקרו-USB נכנס לשקע פה, קודם כל מכניסים לחשמל, אחרי זה מכניסים לפנס. זמן טעינה כשהסוללה ריקה הוא כ-5 שעות, יש לנו פה לד אדום, שזה בזמן טעינה, ולד ירוק שהטעינה הסתיימה. הרצועה עצמה מתכווננת, מאוד נעימה לראש, יש לה רפלקטורים פה, כלומר מי שיסנוור אתכם יוכל לראות מחזירי אור, היא ניתנת לשטיפה, להפרדה בעצם מהרצועה הזאת, אין בעיה פה להוציא את הרצועה ולשטוף אותה. אם שמתם לב, יש אפשרות לכוון את הזווית של התאורה, מאוד נוח, מאוד טוב. דברים שמאוד אהבתי, אז אם אתם נשים עוד את התאורה הביניים ה-80 לומנס, אז יש לנו פה שני לדים תחתונים ולד עליון, הם לא מתכווננים לאותו מקום, הם לא מסתכלים על אותו מקום לאן שאנחנו מסתכלים, שניים למטה, אחד
ארוך יותר. מה שקורה לזה, יש לנו פריסה טובה יותר של תאורה. אין לנו את העיגול הידוע לשמצה, העיגול הזה שאנחנו מתרכזים בו, אלא כל השטח מלפנינו נגלה, גלוי וצבוע בתאורה שלנו, מאוד נוח. המצב הגבוה, 240 לומנס, כמו שאמרתי, המצב שעבדתי איתו, מאוד רואים למרחוק, רואים כיף, אחלה, אחלה. זה שאני מחפש פנס, עוצמה של 240 לומנס, זה עוצמה מאוד מאוד חזקה. אם זה שטח לא טכני, אם יש איתכם מישהו ליד, הוא לא צריך פנס. מספיק הפנס הזה, תרוץ אחד עד השני וזה אחלה. יתרון נוסף פה זה, מכיוון שיש פה התנה, אז אני נורא שמח להתאים כל פעם, אני יודע שיש לי רצת לילה, אני בא בבוקר, מתאים את הפנס, בלילה הוא מוכן, לא צריך להתעסק עם סוללות, הטענתי, לא הטענתי, פשוט שמים בחשמל וזה מוכן. המשקל שלו, בגלל שאין סוללות, אלא סוללה ניתנת, אז המשקל שלו פחות מפנסים רגילים. זה מורגש מאוד על הראש, החוסר משקל הזה ביחס לפנסים רגילים. פחות אהבתי. בגדול יש שני מצבי עבודה, יש לנו את המדיום ואת ההיי, ה-80 לומנס וה-240 לומנס. אין באמצע, כלומר, הייתי מצפה שיהיה 120 לומנס, שזה טווח שהוא אור, עוצמת אור מאוד טובה. חבל שאין. יש אור גבוה, אור נמוך, ה-80 לומנס קצת חלש לטעמי, ה-240 לומנס מצוין, אבל הייתי מעדיף 120 לומנס, נגיד עם יותר שעות, היה יותר נחמד. וזה מביא אותי למצב הזה להגיד שאם אתם מחפשים פנס לאולטרה, זה לא הפנס לאולטרה. משתי סיבות. הסיבה הראשונה, קודם כל הוא ניתן ב-USB, פנסים לאולטרה צריכים סוללות. למה? כי אם נכבל לכם הפנס בדרך כי נגמרו הסוללות, פשוט מחליפים, אין בעיה. זה דבר ראשון. ודבר שני, יש בו רק או 80 או 240. ה-240 לומנס מספיק לשעתיים וחצי, ה-80 לומנס מספיק אומנם לשבע שעות, שזה באר, נגיד שזה בסדר. 80 לומנס פשוט חלש מדי לאולטרה, הייתי מצפה שיהיה משהו 120 ומעלה לומנס. מי שרץ ריצות ליל ירח, רוב הריצות שלי הן ריצות לא עם 3 שעות, 4 שעות בשטח, אלא שעתיים, שעתיים וחצי, אחלה פנס בשביל הדברים האלו, לא צריך יותר מזה, אני מאוד נהנה לרוץ איתו בלילה. פריסה רחבה מאוד של תאורה, ריצות של שעתיים וחצי, אחלה. סך הכל, אם אני מסכם את הכל ואומר, אוקיי, קנייה מומלצת, לא מומלצת, אם זה לא לאולטרה, קנייה מומלצת. אם זה לאולטרה, קנייה לא מומלצת. תודה רבה.